תתקרבי עכשיו אליי ולא תלכי רחוק, תגלי את האמת שבעיניי. אחרי כל כך הרבה ימים של בכי ושל צחוק, את נשארת יקרה לי מחיי. ברוסיה צבא זה משהו מפחיד, זה משהו שאנשים הולכים לשנתיים אמנם, אבל שנתיים של מה שנקרא כלא, או שנתיים של יהודי בתוך מסגרת שהיא לא יהודית. זאת קהילה שהיא באה ממקום שהצבא שם כהגדרה של צבא זה משהו מפחיד. אם ההורים שלי היו שומעים שאני הולך לצנחנים, הם לעולם לא נותנים לי. בעצם התהליך הזה זה בעצם לחבר את הקהילה עם הקודים התרבותיים שיש לה, עם הקשיים שיש לה, לקודים התרבותיים של החברה הישראלית, של הצבא. אחד הקשיים, המאפיינים של הקשיים אצל העולים מאתיופיה, זה שמצד אחד, מבחינת התפיסה של העולים, מישהו שמתגייס לצבא, הוא באחריות הצבא באופן מלא, מראה להם אפשרות להתערב, להשפיע, לעשות איזשהם שינויים ומהלכים. זה מבחינת התפיסה. מצד שני, הקושי של ההורים בלהבין את ההסתעפות של המערכות והבירוקרטיה. אז יש דברים שבגלל שהוא היה חייל, יש דברים שהוא מבין ושההורים שלי לא יודעים את זה. פשוט יכול לבוא, לדבר איתם, לעזור להם, ואז דרכו הם מסבירים לי בעצם את כל הדברים הנכונים, את הדברים הנחוצים בצבא. אישה, נערה, שברוסיה לעולם לא עושה צבא, פה היא עושה צבא. היא יכולה להיות פה גם קרבית, היא יכולה להיות לוחמת. ושם זה לא משהו שהוא ברור מאליו. את נשארת יקרה לי מחיי. מה יהיה מחר איש לא קובע, לפעמים נדמה שהעולם משתגע. בואי נספיק. אנחנו בתור עולים מאתיופיה לא מבינים את כל הקודים התרבותיים שיש בארץ ובכלל ובצבא בפרט. מצד שני, הצבא או החברה הישראלית עד היום לא מבינה ב100% את הקודים התרבותיים, אני ככה אומר בלשון המעטה ב100% את הקודים התרבותיים של החברה האתיופית. לכן אני בעצם עומד ככה באמצע ומגשר בין שני העולמות. כשבאים ומציגים למשהו, מאוד חשוב שאני גם אתחבר אליו, אוקיי? אתחבר אליו גם מבחינת המנטליות, גם מבחינת אופן הדיבור, או איך שאני אדבר, או הנושאים שאני אדבר עליהם, נושאים שאני מבין אותם. אותה אימא שאני בא ומסביר לה לצבא, זו אותה אימא שלי שאני הסתרתי ממנה כשהייתי חייל. זו אותה אימא שלא ידעת, ואימא שלי לא ידעה. יש יתרון בזה שהוא אחד משלנו, בוא נגיד ככה, אחד מהקהילה, כי יש לו קשר לנגיד נוער, שעכשיו נער רוצה להתגייס לאן הוא יודע שיש אחד בשם חנן, שהוא אחד משלנו, והוא גם אחד משלהם, כאילו, מהמערכת. הוא יודע מה הבעיות של המערכת, מה המגבלות שלהם, והוא גם יודע מה הבעיות של החייל הספציפי הזה, כי הוא גר לידו, הוא מכיר את אח שלו או משהו, הוא מכיר את המשפחה, מכיר את הבעיה. אז בוא נגיד שהוא אחד שכן יכול לקשר בין שניהם. לא, בחור אתיופי לא בא ומספר לך ישר, שופך לך את כל הצערות שלו. אתה צריך, בשביל זה גם העניין הזה של הרכז שמאותה ידע. אז אני ככה, אתה יודע מה, אני עובד בדיוק בתחום הזה של גיוס וכל. בואו, תתן לי את המספר שלך אם אתה יכול. יש לו את החייל, אני אדבר איתך. אבל יש לי אלוהים ישמור, מוטי. איך? בכל מקרה, בואו נראה מה נוכל לעשות. נעשה מה שלך להפסק, מה? נעשה בשער ב5. טוב, אני אצמח לדבר איתך ואנחנו נעשה מה שאפשר. יאללה. הפרויקט הזה בעצם, השלב הראשון שלו, שזה אומר לעזור לבני נוער, עוד לפני שהם בכלל הולכים ללשכת גיוס. להגיד להם מה הם צריכים לעשות בלשכת גיוס, איך לדבר שמה, מה המשמעות של לשכת הגיוס של היום הראשון הזה שהולכים לשם. כי אני למשל עשיתי שם הרבה טעויות. דיברתי לא לעניין והתעקשתי על דברים שבחלום הייתי מקבל אותם, והלכתי לשם בראש כזה שכל מה שאני רוצה אני אקבל, וזה לא ככה. צריך לדעת לדבר, צריך לדעת שבמבחנים הפסיכומטריים שעושים שם, השאלון הזה במחשב, צריך להשקיע בזה, ואני למשל עשיתי אנטר וסיימתי את זה כמה שיותר מהר, ולא ידעתי שיש איזו משמעות בכלל. לפני הגיוס, כשהחייל כבר מועמד
כשהמלש"ב או מועמד לשירות ביטחון כבר נשלח לו צו ראשון, אנחנו נותנים הסברה מפורטת לגבי מה זה צו ראשון, מה צריך לעשות, איך לעשות את המבחן, שלא כולם יודעים איך להתכונן למבחן עצמו, וגם איזה תפקידים לבחור במנילה. מלא חיילים מגיעים לכל מיני מקומות שהם לא רוצים להגיע. הם בהתחלה רצו, בסופר לא רוצים. אם היה להם הכוונה, כמו זינוק בעלייה, כמו איזה אח גדול, כן היו מגיעים אולי למקום שהם רצו מלכתחילה. הליווי של זינוק בעלייה נמשך גם לשירות הצבאי, זאת אומרת אנחנו לא עוצרים אחרי שהחייל מתגייס, אלא אנחנו ממשיכים גם ללוות את החיילים, זאת אומרת לשאול, להתעניין בבעיות של החיילים, אם יש בעיות ת"ש, בעיות עם המפקדים. אני התחיילתי עכשיו, כלומר התגייסתי כחייל, אני בן 19, יכול להיות מצב כזה, יהיה לי מפקד בן 18, או אני אהיה בן 20 ויהיה לי מפקד בן 19, ופתאום הוא אומר לי מה לעשות, או מקית בטירונות. גם כדבר כזה קיים, ואישה אומרת לגבר מה לעשות. איפה קיים דבר כזה? והוא נער שהגיע מהבית, וגם אם אחותו הייתה בת 18 והוא בן 14, הוא אומר לה, לכי תכיני לתה. ולא הפוך. ופתאום פה ילדה בת 18 והוא בן 19, אומרת לו מה לעשות. לרוץ, פועל מצב 2, וכל דבר כזה. והדברים האלה בסוף מגיעים למקרים קריטיים, כלומר, למקרים של חייל שמרים כאילו יד על חיילת, על מפקדת שלו, נבל את הפה שלו, זה לא משנה, בסוף זה פוגע בחייל. כל הורה אתיופי היה רוצה מאוד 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 לעזור לבן שלו במקסימום האפשרי. עכשיו, איפה הבעיה? הבעיה זה בידע. אז אתה יכול לראות עכשיו הורה אתיופי שהוא לא יודע איפה הבן שלו משרת, באיזה מקום בארץ הוא משרת. יכולים להגיד לך כיוון כללי, צפון, דרום, אבל איזה יחידה הוא משרת? מי המפקד שלו? מה הטלפון של המפקד? מה הבן עושה? איזה תפקיד הוא עושה? רובם המוחלט לא יודעים מזה. הם לא שירתו בצבא. הם לא יודעים מה הקשיים שיש בצבא. לכן אנחנו נותנים להם איזושהי אינפורמציה מה הבן שלהם עובר בצבא, על מנת שכשהוא יחזור או כשהוא נמצא בצבא, ייתנו לו איזושהי תמיכה מה שהם יכולים. בסוף זה גם מתבטא בזה שהם באים, שואלים אותך יותר שאלות, הם יודעים יותר דברים על הצבא, אפילו דברים שלא העלית שהם ידעו אותם בשנה הזאת בכלל. הבן שלך בבית? כן, בפטו, זה נראה לי. כן? אם מסביר, נראה לי. ברגע שחייל משתחרר, אם אין לו איזושהי קהילה שהיא תומכת, כי הקהילה בעצמה היא נתמכת, אין איזשהם קשרים, אין איזה דודים, משפחות שיש להם איזשהם עסקים שיכולים לקבל חייל ולהכווין אותו ולקבל אותו ישירות לעבודה. לכן אנחנו מקבלים את החייל ומכוונים אותו למקומות של תעסוקה, למקומות של לימודים. אנחנו גם נכנסים גם לצבא ונותנים הסבר על המצב של הקהילה, זאת אומרת, מאפיינים של הקהילה. אנחנו מסבירים למש"קיות הת"ש, למש"קיות חינוך, איך להתייחס לבני הקהילה, החיילים. זאת אומרת, באיזה צורה לדבר איתם, איזה מאפיינים יש להם. כשמש"קית ת"ש באה לעשות ביקור בית אצל עולים אתיופים, על מה לשים לב יותר. זאת אומרת, איך לדבר עם ההורים וכולי, וזה דברים שאנחנו גם זה בעצם הגישור בין הצבא לבין הקהילה. זה בעצם המטרה בגדול של הפרויקט, זה צבא קהילה, לקשר את הצבא עם הקהילה ואת הקהילה עם הצבא. באמת מרגש זה שעם כל הקושי הזה, חלק גדול מאוד מהקהילה, מהבנים של הקהילה, מתגייסים לקרבי. לא תראה ההורה אתיופי, לא משנה אם איזה קושי הוא נמצא, אתה לא תשמע ההורה אתיופי שאומר למה צריך בכלל להתגייס לצבא. כשיש פונקציה כזאת, כשיש פונקציה שמטרתה העיקרית היא בסוף לשים דגש לאותה קהילה קווקזית, או קהילה מסוימת, ספציפית קווקזית. שברגע שיש פונקציה כזאת, הקהילה בעצמה נרתמת לזה, כי אני מתוך קהילה, אנשים מכירים אותי.